ובעיקר אני רוצה לומר תודה לשתי הנשים האמיצות שנמצאות כאן. שתיהן היו קורבנות של מתחזים, מתחזה שונה בכל מקרה, מתחזה סדרתי, שתיהן עברו טלטלה, החיים שלהם באיזשהו מקום נותרו בצל אותה התחזות, למרות שהם המשיכו קדימה, שתיהן נשים חזקות, מרשימות, הן כבר תדברנה, ואתם תוכלנה להתרשם. והן בהחלט סייעו לנו לחשוף את אותם מתחזים, ולסייע במעט לציבור כדי שיראה איזה אנשים אלה צריך להיזהר מהם ומהמקרה שלהם לגזור התנהגות עתידית. אני רוצה גם להודות לאנשי המשטרה ולמירית שנמצאת כאן, שקשובים ונמצאים איתנו וצועדים איתנו יד ביד ומנסים ככל יכולתם בהתאם למסגרת החוק לסייע לנו כמה שניתן, וזה ברוך ומבורך. טיפה על מה שאנחנו עושים בתוכנית המתחזים ועל אותה תוכנית שהיא בעצם ראי של תוכניות רבות שאנחנו עושים, ואפשר גם לומר שהיא התחזות קשה, אבל היא לא ברף ההתחזות הקשה ביותר שאנחנו פגשנו. במהלך עוד מעט עשור של התוכנית הזו, אנחנו חשפנו באמת עשרות מתחזים, וחשוב מזה, פגשנו בקורבנות רבות וגם רבים, והיינו להם לפה, וסייענו להם גם לפרוק וגם להרגיש שיש תחושת צדק, וגם לעתים להביא לידי צדק ולהביא את אותו מתחזה לשלם על מעשיו ולהיחשף לציבור, שזה לא פחות חשוב. ואמרה יפה יושבת ראש הוועדה שיש קושי. יש קושי, אנחנו מוצאים קושי עמוק לעתים לעצור את אותם אנשים, להביא אותם לדין, שישלמו על מעשיהם, ובעיקר שיורחקו מהחברה לתקופה משמעותית, שיפסיקו לפגוע בנשים. ומה שאנחנו מוצאים, מה שדי מדהים, שלעיתים אנחנו מוצאים מתחזים שאנחנו חושפים אותם, ובמהלך העשור אנחנו מוצאים שהם חוזרים שוב ושוב ושוב לפעול, ואתם תשמעו את הסיפור דוויסטים, ממש. של לילך, שהוא... ולמצוא קורבנות חדשים כל פעם מחדש. זה משהו שאנחנו נרצה... אנחנו בהמשך ניגע בנקודה. זו נקודה מצוינת שאנחנו נותנים עליה הרבה את הדעת, ואני כבר אגיע אליה, אבל אני אספר לכם משהו יותר מדהים. רפי גינת מיודענו, באמת אדם שעשה רבות למען החברה בכל בוטק ובשלל תוכניות תחקיר, אנחנו נפגשים מדי פעם ואנחנו מיודדים, ולא פעם עולים ועולות דמויות, עולים אנשים, עולות דמויות שהתחזו אצלו בתוכנית, שרימו אצלו בתוכנית, וכעבור שנים חלקם היו במאסר, היו בכלא לתקופות קצרות או תקופות בינוניות, והם חוזרים לפעול. וזו גם שאלה עמוקה בקשר למה שאמרת, חברת הכנסת. ויש כאן כמה קשיים. אחד, הקושי המרכזי נוגע לסעיפי החוק. בעצם כמה החוק מחמיר עם מתחזים. ואני יורד לרזולוציה דקדקנית יותר. מגיעה אישה, והיא מספרת סיפור על מתחזה. ולפעמים השוטר מגדיר את זה, כי אלו הם ההגדרות, כסכסוך עסקי, כסכסוך ששייך למערכת האזרחית. כי חלק מהדברים נעשו מתוך רצון. אישה פוגשת אדם, הוא שרלטן, הוא מתחזה, הוא רמאי, לפעמים עבריין מורשע, והיא נכנסת בחוסר ידיעה למערכת היחסים הזו, כשסעיפי החוק... נכנסת למערכת היחסים הזו. שלילת הרזים יש פה במרמה. בדיוק, על דעת שהיא חושבת שהמערכת יחסים... היא חושבת שזה א', בדיוק. ובסוף מתברר שזה ב'. זה בכלל לא. היא לא הייתה נכנסת למערכת היחסים הזאת, אלמלא היא הייתה יודעת שמדובר ב... ומגיע השוטר... זה טיבה של התחזות. ומגיע השוטר שכבר מכיר את המערכת, הוא בודק, נאמר, בציציות, כי הוא רוצה בסופו של דבר שתהיה תועלת לדבר הזה. והוא רושם את התלונה שלה. אבל התלונה, ובאמת נשים מספרות על הרגישות והשינוי שחל במשטרה לגבי תלונות של התחזות, חלקן מספרות באמת שאנשים במשטרה מבינים שאותו חוקר שיושב מולה, בעקבות התוכנית אגב, בעקבות המודעות, מבין שיש משמעות לתלונה עצמה. אבל התלונה לפעמים בשלבים הבאים נעלמת. נעלמת
היא מתפוגגת. איפה היא נעלמת? היא נעלמת כשצריך להגיע לידי כתב אישום. לא, זה שאלות מצוינות שאנחנו דנים בהן כל הזמן. צריך להגיע לידי כתב אישום, יש שאלה עמוקה. לפעמים זה מגיע לידי כתב אישום, ואז בתי המשפט נותנים עונשים מגוחכים. אבל אנחנו נגיע לענישה, וגם אנחנו נגיע ל... אבל אני רוצה... אז אני נמצא בכל... קודם כל, לחזור רגע צעד אחורנית ליחס. בואו נודה על האמת, ש... בעבר, כנראה שעכשיו יש יותר שיפור ואנחנו גם נשמע את זה, היו באים לנשים כאלה באיזה סוג של האשמת הקורבן. פריירית. פריירית. איך לא ראית? נכנסת לזה מרצונך. מה, לא שמת לב לכל הנורות? זו הייתה גישה שפשוט מאשימה את הקורבן, ואני רוצה להאמין, ואנחנו גם נשמע את כלל הגורמים, שבדבר הזה אנחנו אחרי ששינינו דיסקט, אין דבר כזה האשמת הקורבן. אני חושב שאישה או גבר שרוצים לחיות בעולם נורמטיבי שבו אנחנו מאמינים אחד לשני, שבו אנחנו סומכים אחד על השני בעניין עסקי או בעניין רומנטי, זה העולם שאנחנו רוצים לשאוף אליו. ומי שפועל ומנצל את הדבר הזה הוא האדם שצריך להוקיע, הוא האדם שצריך להוציא מחוץ למסגרת החוק, והוא האדם שעליו צריך לשים את הזרקור כאלמנט שלילי. אפרופו מה שאמרת, אני לא יכול לשמוע אנשים שאומרים, אני אספר לכם ממש בקצרה סיפור אישי, אני גם הייתי קורבן, עשינו על זה פרק מפואר, קורבן להתחזות, קורבן למרמה, אדם הציג את עצמו בפניי לפני שנים, כאלף, והתברר שהוא בית, גזל ממני ממון רב, אז היה חלק ניכר מממוני, ושנים אמרו לי, אתה פרייר, ואני דבק בעמדה שאנשים שמסתכלים על האדם השני בעיניים, ורואים בו אדם חיובי, זו החברה שאנחנו רוצים לחיות בה. ואם אחת מהאנשים הללו פוגשת גבר, והוא מספר לה דברים, היא מאמינה לאדם, ונכנס למערכת יחסים מתוך רצון, לב פתוח, לנהל מערכת יחסים, לבנות משפחה, לעשות דברים חיוביים ולהתנהג באופן חיובי, ולכן זה מאוד חשוב מה שאמרת. ואני רוצה לחזור לשאלה שלך, גברתי חברת הכנסת. אנחנו מוצאים שבכל המדרגות, היחס, בכל המדרגות, היחס עדיין לא מספיק מחמיר לדבר הזה. ואני לא מאשים אף אחד, יש לנו עומס מטורלל בכל המערכות, ואתן יודעות את זה, כולם יודעים את זה טוב מאיתנו. אבל בסוף, זו מכת מדינה שמשאירה צלקות נפשיות, צלקות כלכליות, ועושה נזק בלתי רגיל בכל המישורים. לא, אני תמיד אומר, שואלים אותי, תגיד, יש מתחזים, נוכלים בישראל שיכולים למלא את התוכניות? ואני אומר, אם היו ביממה, לא 24 שעות, 72 שעות, והצוות שלי היה כפול ומכופל ופי 4 ו-5, אני עדיין לא הייתי מסוגל לטפל בכל הפניות שמגיעות אליי מדי יום. עשרות מאות פניות מדי יום, ואנחנו מטפלים בהם. אין מענה, אין ענישה. זה הכמויות? כמויות מטורללות, גברתי יושבת ראש הוועדה, מטורללות, שאני לא יכול לענות להם, וברובן אני, הלב נשבר ואני אומר, לצערי אני לא יכול לענות. והמקרה הזה של המתחזה הזה שראינו מבארי, הוא מקרה שכמוהו לא בקונסטלציה המלחמתית, יש כל כך הרבה, ואנחנו נאלצים לבחור, שזה גם עניין קשה, ולומר, פנו למשטרה. ואז אומרים לנו, פנינו למשטרה, לא קיבלנו מענה. המשטרה המליצה, הפרקליטות סגרה. אתם מפנים למשטרה? אני תמיד מפנה למשטרה. ואני תמיד אומר, סמכו על המשטרה, הם נאמנים לעניין. לפעמים, בשיתוף פעולה, אני פונה למירית, ואני אומר, מירית, מגיע אדם כזה וכזה, שימו לב, שלא קשור לתחקיר שעשינו. מגיעה אישה כזו וכזו, אנחנו מעדכנים, אנחנו מנסים, גם מאחורי הקלעים, מחוץ לתוכנית, רק תחשבו כמה זמן ועבודה הדבר הזה דורש. ואנחנו, סך הכל 4-5 אנשים, אנחנו מפנים למשטרה, אנשים מנסים, אבל בסוף הכמות היא אינסופית, ולדעתי בקצה, מה שלא מרתיע אנשים, מה ש... מונע מאנשים להירתע, ובעצם גורם להם להרגיש שזה פתח אפשרי, זו הענישה שהיא המקלה. כרגע לא מספיק מחמירה. תודה רבה, חיים. חברת הכנסת, רצית לומר משהו? כן. בבקשה, לפני שאנחנו שומעים את העדויות. שיש סעיף
345א לחוק העונשין, אדם בעבירות אינוס במרמה, וקובע 16 שנות מאסר. זאת אומרת שיש פה, יש לנו את, את החוק. לא מופעל. אנחנו תכף, אנחנו, יש איתנו נציגות של הפרקליטות. אנחנו נשמע גם את הפרקליטות, כשהמטרה, כמו שאמרתי, גם לקבל תמונת מצב, אבל גם הם ייתנו לנו תשובות מה... זאת אומרת שמבחינת החוק, החוק הוא קיים. הוא קיים, הוא קובע באמת עונש לא מקל בכלל, רציני, משמעותי, יוצר הרתעה. אנחנו צריכים לראות איך, מה קורה שם בין החוק לבין בסוף הכתבי אישום. הוא לא מופעל לצערי, הוא לא מופעל. הייתה אישה אמיצה נוספת שהייתה צריכה להגיע היום. אני אספר ממש במשפט את הסיפור המטלטל, כי אנחנו הצטרפנו אליהם בערר. אדם נהג לפנות לנשים בפייסבוק, נשים מסורתיות, מציג את עצמו כרב, מדבר כרב צדיק. אותן נשים, בשבילם, כשרב צדיק מתקשר אליהן, הן בהתרגשות אדירה. אותו אדם מדבר כרב, נשמע כרב, עושה את זה באופן סדרתי, מכיר להם, הוא אומר, גברתי, הוא יודע שהן גרושות, הוא יודע שהן מסורתיות, ואז הוא אומר, אני אברך אותך על הפעילות שאת עושה, הוא מגייס אותה לאיזה פעילות, ואני רוצה לברך את בעלך, והיא אומרת, אני גרושה, אלמנה, ואז הוא אומר, יש לי אדם להכיר לך, והאדם שהוא מכיר לה, זה הוא עצמו, כשהוא מספר עליו חלק מהדברים שלא היו ולא נבראו. ולא הופעל הסעיף, והאנשים הללו יצאו שבורות רגשית וגם מבחינת תסכול מאוד גדול למערכת, וזו לא אחת ולא שתיים.